אז שלום לכולם, כאן רואי דה פרו בסרטון חדש, והיום מה שקרה, אפשר לקבל סקין, פיקקס וגליידר, אם אני לא טועה, בחינם, לגמרי. אז בואו תראו שקיבלתי. וואו, יש, ג'י ג'י. אוקיי, כמו שאתם רואים מה שקרה, קיבלנו את זה. בואו נעשה, נשתמש בזה והכל. יאו, ג'י ג'י. מה שאתם צריכים לעשות כדי לקבל את זה, זה שיהיה לכם... אתם חייבים להיות עם מעבד של אינטל. יש כמה מעבדים שאתם יכולים להשיג את זה. ואם אתם רוצים, אני אשים קישור לסרטון של מישהו שמסביר איך עושים את זה, והכל מסודר, של יוטיובר. אז תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים. וזהו. מקווה שעזרתי לכם, ויאללה ביי, סאב לרואי דה פרו חברים.